לשמאלי יושב דני. מתוק מדבש. הוא התווכח איתי ויכוח כזה שאני מוכר לו עליו. הוא כזה, בסדר, מה זה התווכח? לגיטימי. באתי לטירת הכרמל, והוא נסע איזה ויכוח קטן לגבי איזשהו משהו באמונה. עניתי לו, אמרתי לו, נו מה, בסדר, קיבלת? חרשו? חרשו. סלאבה בוגה. הוא קיבל את זה, וקיבל את זה קשה. סכן, נהיה חרדי. אכל אותה, נהיה דתי. והוא, ברוך השם, חזר בתשובה. הלך, למד בישיבה, למד תורה. ואני במשך השנים האלה, שהוא חוזר בתשובה, לפני שהוא חזר בתשובה, אני דורש בטירת הכרמל באור אור, אור ישראלי של הרב גרוסמן. הרבה שנים דרשתי. ולשם הייתה גם מגיעה האישה שלו, שני. היא הייתה כמה פעמים בשיעורים שלי, וגם בן פורת יוסף, ילדה צדיקה. האיש הזה, ברוך השם, התחתן. בשבע ברכות, אשתו נכנסה למקלחת, והתחשמלה למוות. זה הבחור. כן? אני לא יודע, כן? לא מעודכן. בשבע ברכות שלו עם אשתו, קבר את אשתו. אני אומר לכם בלב כבד, הייתי בהרבה סוכות אבלים, לא עליכם. זיכרתי הקדוש ברוך הוא בשבע שנות זיכוי הרבים, כמעט. להגיע להרבה מקומות של אבל, וטיפה ככה לחזק את הלבבות. אני נכנסתי לסוכת אבלים וראיתי אותו גמור. את האבא גמור. דרשתי עם דמעות ובכי. היה לי מאוד קשה. והתפללתי רק תפילה, לא כמו אלה שתעשה הוראת קבע, אני מתפלל לך כל יום בכותל. הוא בכותל לא היה שנתיים, והוא בקושי מתפלל על עצמו. אמרתי לו, ככה בנשיקה, ככה ובאוזן, תשאר חזק למענה, למען עצמך ולמען העתיד שלך. ואתה יודע, בלב אמרתי, אבא, תשאיר אותו יפה ככה עם זקן וכיפה, הוא ממש יפה, לא מתאים לו. זהו, הלכתי. ועכשיו אני רואה אותו פה, אחרי שלפני כמה חודשים אחרי הפטירה שלה, עשינו שיעור לעילוי נשמתה בטירה. אבא שלה בכה, אתה היית אריק, אבא שלה בכה, אני לא אשכח את הפנים שלו, אדם כזה, כזה גדול, בריא. בכה אני, האמא גם הייתה, אחיות היום, אני לא טועה, נכון? עשינו שיעור לעילוי נשמתה. ועכשיו אני ככה פוגש אותו בשורה אחרי בשורה, אז הוא בישר לי בשורה טובה, ברוך השם. שהוא התחתן. הוא מקים בית נאמן בישראל, ברוך השם. מגיע לו. אני אהב אותך. אני אברך את זה, ברוך קיימא. אמן. אני אהב אותך. גם אני אהב. של חזרה של קודש וקיימא, אמן.